קוראים לי סינדרלה. כשהייתי קטנה, אבא שלי נרצח ועברתי לגור במשפחה חורגת שלא ממש אהבת אותי. וזה, זה הסיפור שלי. והחיות שלי הרסו לי את הכל, הם הרסו לי את השמלה, הם הרסו לי את הנעליים, הם שפכו לי קטשופ בארון. אוף. הרסו לך את השמלה? מה נראה להם? חכי 2 דקות, פיקס איתי. נראה למה אני גם תקעו אותך בבית וגם להפוך את הבגדים. אני במקומך הייתי נכנסת בה עם אמא שלהם. אבל איך את רוצה שאני אעשה את זה?
can't know when the whistle go. אל תדאגי מותק, דאגתי להכל. רק תוודאי שהיא מגיעה לבריכה. אני כבר אחכה לה שם. מי אתה?